שלום חברות וחברים וחג פסח שמח. אז מי שעדיין לא מכיר אותי, אני קורל בנימינו ואני מאפרת מקצועית. היום בסרטון אני הולכת להראות לכם את הלוק הזה שעליי לערב החג. אז אם אתם רוצים ללמוד ולראות איך יצרתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. טוב, אני מתחילה עם עריכת פריימר תחליבי על כל הפנים כדי ליצור בסיס חלק לפני המייקאפ. אני מורחת טוב טוב את כל הפנים. כאן אני מניחה קונסילר נוזלי באזורים הבעייתיים אצלי שדורשים כיסוי יותר גבוה. וכמובן מטשטשת טוב לתוך האור. עכשיו אני מורחת את המייקאפ על כל הפנים עם מברשת ומטשטשת היטב. אפשר להשתמש בכל מברשת מייקאפ או ספוגית, אתם תקבלו תוצאות טובות לא פחות. וכמובן לטשטש לצוואר. בא לי קצת להשקיע, אז נעשה גם הצללות רטובות עם סטיק. בימים הקרובים יעלה הסרטון המפורט על הקונטור לפי כל מבנה פנים, אז שווה לעקוב. ונטשטש טוב טוב עם המברשת מייקאפ קטנה כדי להטמיע את הקונטור בתוך המייקאפ. המטרה שלנו היא שהוא ייראה כמה שיותר טבעי. אני משתמשת כאן בסומק קרם לקבלת מראה רך ועדין. כמובן שאפשר להשתמש בדיוק באותה הטכניקה עם כל אודם בגוון שאתם אוהבים, וכמובן נטשטש עם אותה מברשת קונטור. בא לי קצת שימר עדין עדין, אז אני משתמשת בשימר סטיק ומטמיעה גם אותו עם מברשת המייקאפ שהשתמשנו בה קודם. נפדר מעט את הפנים באזורים שאנחנו צריכים קיבוע טוב של המייקאפ. כעת נקבע את ההצללות שעשינו קודם באמצעות ברונזר ונחמם איתו את הפנים. נעצב קצת את הגבות, נתחיל בלהבריש אותן כלפי מעלה, רק בואו נתקרב קודם. נמלא את הגבות במקומות הרצועים. אם קורה מצב שטעיתם, לא קרה כלום. נרחק עם המברשת שנמצאת בצד השני של העיפרון. נברי שוב לקבלת מראה אחיד. עכשיו נעבור לעיניים. ניקח את הברונזר שהשתמשנו בו קודם ונטשטש בזווית החיצונית עם מברשת טשטוש וניכנס איתו גם לשקע עין. בתנועות קלות ועדינות. נעבור לצלליות המבריקות בתפזורת. את הצללית הבהירה נניח בזווית הפנימית של העין ונרכך את המעברים. נניח את השאריות שעל המברשת גם על עצם הגבה. נעבור לצללית בגוון רוז גולד ונניח מעט ממנה על אמצע גלגל העין ונרכך מעט. ואיך לא? נעגל ריסים טוב טוב, נמרח מסקרה עדינה על הריסים העליונים שמעריכה אותן מעט. נניח עיפרון בגוון שמנת בתוך קו המים התחתון לקבלת מראה רך ופקוח של העין. מה נניח בשפתיים? אני משתמשת במברשת שפתיים ומערבבת את שני הגלוסים האלו לקבלת הגוון הרצוי. נמרח את הגלוס על השפתיים בדיוק מקסימלי. וזהו, זה הלוק שיצרתי לכבוד ערב חג הפסח. מקווה שנהנתם. אז
אז אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, וכמובן אם אתם מעוניינים להביע תמיכה בערוץ שלי, אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור האדום שלמטה, או על העיגול שנמצא פה כאן לידי. אתם מוזמנים לעקוב אחריי ברשתות החברתיות, באינסטגרם אני קורל בין מייקאפ, ובפייסבוק אני קורל בין אמינוב. אז אנחנו נתראה לנו בסרטונים הבאים. ביי!